בסייעתא דשמיים המשיכים סימן קנט סעיף חס. המשתברו מקדים ואומר, עד כעת למדנו שצריך ליטול מכלי, וגם למדנו כדבר פשוט שצריך שתהיה שפיכה מקו גברי. כנראה שזה לא מוסכם על כל הפוסקים, יש שאומרים שלא צריך קו יח שויפך על יודוב, רק צריך שייטול מכלי, ולכן יכול גם לטבול ידה בתוך כלי ודנשף כנטילה. אומר המחבר, אם יכניס יו דוב לתוך כלי של מים ושכשך יו דוב בוהם. אז קודם כל, יש דין שמוסכם על כולם, שאם הכלי מחובר לקרקע, לא יאוסו לנטילה אפילו לאותם שמקילים, שטווילה בקלי נחשבת כנטילה, ברגע שהוא מחבר את הכלי לקרקע, זה יותר גרוע, כי נראה שהוא בא להכשיר מטעם טווילה, כמו במקווה, וזה הרי שאובי, לכן זה לא מועיל. אבל אם אין מחובר לקרקע כלי תלוש, יהיה שאומרים שאוסו לנטילה. ומספיק שיעור רוויס כמו נטילה וכויח שויפך לא צריך לשיטה זו. אבל כל זה מובא כמה חזוני שמשכשך שתי ידיו כאחד בתוך המים. האם שכשך ידו האחת כך בא לשכשך את ידו השנייה? אז לכולה מלא על מלא עלתה לנו לטילה כי נפסלה המים כדי מי רחיצה או מובא כמה הגוי רמותך חגיפטר שהשולחן אורך כותב שישכשך. כי אפילו לדעה הזאת לא צריך כך שויפך אם הוא רק הכניס ידיו והוציא זה דרך טבילה ולא מועיל רק שמשכשך את הידיים זה דרך נטילה ומוליל. זו שיטה ראשונה, ויש אמרים שלא יאוסר לאי, ואפילו יש בכלי ארבעים סור, כדי שאובים. וגם נטי אין כאן, אז אומר המשתברו שתי דרכים, קודם כל כי צריך כוח שויפך, וגם מדמים זאת לכידוש ידיים שבמקדוש, שקיימלון בגימורי שפסו לטבול את הידיים בתוך הכיור, לצליח לשפוך מהכיור החוצה. ובא כאן בצד אף נפקי מלבינתיימים, אם מכניס את ידיו לכלי שחצי הוא מלא, והידיים לא נוגעות במים. ועל ידי המרפקים הוא מנענע את הכלי והמים מגיעים לידיו. אז לפי הטעם הראשון יש כאן כוח שפך. לפי הטעם השני שצריך מחוץ לכלי, אז לכאורה גם כאן לא תועיל לו נטילה. אז למעשה יש לנו כאן שתי שיטות. אומר המחר בו בשעה שדחק, כשאין לו כלי אחרת, וכלי זה אולי יכול לטלטל ממקומו, יוכוי לסמוך על דיברם אבל אתה אז מביא מהמעשר שחולק, שגם משע שדחק אין לי כי כל הפוסקים חולקים על זה, וכך משמע מאגרו. מביא המשתברו ואחר כך הוא מצא כך בשוכנו ארוך אבך שאפילו מי שירצה לסמוך בשסתך הקלוק לא, לקדים ראש שוכנו ארוך, לא יברך על נטילה זו. ועוד הם כתבו, שאם הוא נוטל באופן כזה, יכרוך את ידיו במפה ורק אך יאכל. ממשיך המחדו, ואם אחר כך בתוך הסעודה נזדם אלוהי ליטול בדרך נטילה, נויטל, כי חוששים לשיטה המרכזית שלו יצא אבל בלא יברוכה, שם הלוחק המקילים, הוא כה יצא על ידי מה ששכשך ידיו לשם נטילה. מובא כאן ממחנה ישראל שבעדיין הידיים רטובות מהטווילה ונזדמן לו ליטול אז צריך לנגב, לנגב את ידיו לפני הנטילה השנייה בשונה משנתן לחצוין כמו שנראה בעזרת השם לאלון. ונעבור לסעיפטס. חוביס שיש בו מים אז בעצם נראה בעזרת השם בשיעור הבא שיש שיטה שסוברת שמספיק כויח שויפך שהוא מטה זאת וזה שופך אפשר אפילו אחרי זה לבוא ולהכניס את הידיים. אבל כאן קודם כל המחאה ברומאו חובי שיש בו מים, אז הוא רוצה ליטול את שני הידיים כאחד, כי אם הוא רוצה אחת אחת, יכול לכופף על אחת או לכופף על השנייה. וגם אין לו אחר שיטול לו את שתי הידיים. מניחו על ברכו ולא יתתל ממנו ליידיים. אומר המוגן אברום, מנענע בברכה בכל פעם שיצאו המים. אבל זה רק לכתחילה. באופן זה כשר לכולם, כי זה באים מכוחו ממש בכל שפיכי. אם לא ייטל לפעם אחת בתחילה, אז בידי עבד כשר, כמו שנראה, לה, לא מסעיפיות כמו שהזכרנו. החזון איש טוען שמכך ששאר המפורשים לא הזכירו את התנאי שלמה אברום משפה שסובים שם בלי נענוע כאשר. כיוון שאדם אוחז בכלי, והמים מקלחים אך מתה תהייתו את הכלי, הכל נחשב ככר גברה בשונה מסעיף יוד, שורה איתה והסתלק מכאן, ומסיים בצורך עיון. ממשיך המחבר, ואם הוא וימו אותו בארץ שלא על ידי אדם. אם אדם איתה זאת, אז נראה בסעיף יוד שהכל ככה גברה, לשיטה סמך חבר. אבל אם, היא התגלגלה מעצמה. והמים הכר לכם ממנו. אוי שוי מדס, והמים יואי צאים דרך נקב שבו. עשו למטה חור, סטו מברזה, הברזה נפלה, והמים יוצאים מעצמם. ונוסן יודוב שום לאוסן לנטילה כי צריך שאבו על ידם מכוח איזה נויסן, ולא ישאבו מאליהן. וגם לשיטות המקילות בסעיף הקודם, זה דווקא שהוא מכניס את הידיים לתוך הכלי, המחוץ לכלי, בלי כוח נויסן, אז ודאי שלא אוסן לנטילה ואם אוי שוא ברזה בנקב, ואז סטו מברזה, והסירו וקיבל המים על יודוב כמו שכבר הזכרנו כמה פעמים, חושי אפשר לקרוא אגב, כמעט שעל ידי הסרתו מקלחים המים. ומובא כאן הגוייר יצוק זילברשטיין, שהוא הוכיח מדבר החזוני, שאפשר לטול ידיים על ידי פתיחת ברז של מכלית מים, וצריך לפתוח ולסגור את ברז המכלית הכל שפיכה ושפיכה, אבל זה רק בדיאבד, כמשתבור על העומס מקורס המרבייז, בייז, טוען כמעט שיש הפסקים אז לא כדאי לך לכתחילה. וצורך להחזירו ולהסירו בכל שפיך או שפיך, אומר המחבר. בכל קילוח וקילוח, כי רק הקילוח הראשון נחשב מכוי חוי. לכן צריך לחזור ולהסיר בכל שפיך או שפיכי. מביא המשתברות האחרונים, שכלי שמתוקן דבר זה שקוראים פרנגול, קרן, ברז, צריך לסגור ולפתוח כמה פעמים כל יד ויד, כי הוא דק, ולא מספיק בקילוח ראשון, לטול את היד קרוי. בובה כמה אור לציון, שימש מכשיר קולר. שלוחצים ואז יוצא המים, ברגע שעוזבים את הלחצן המים על אז לא צריך ללחוץ ולעזוב, ללחוץ ולעזוב. כיוון שרק מכוח הלחיצה יוצאים המים, אז זה נחשב ככו יער גברי. ולמעשה מה שמובהק במשתברורו, שפותחים וסוגרים את הברז, אז כמו שנראה בסימן קופסא מרבייז, לכאורה זה לא מועיל כי מקצת למקצת זה לא טוב, כיוון שאין הפסק גדול, כותב משמע משתברורו, שנחשב כשפיכה אחת, אבל באמת לכתחילה, אם יש לו כלי אחר, לא כדאי. מוב לכאורה נראה שאותם מים שיצאו כשיפתח את הברז הסגרנו מיד ללא שהות, זה כויח רישנו. כל מים שיצאו מחמד שמתמהמה בסגירת הברז, זה מים שבאים מכויח שיני וזה לא ככר גברי. אבל סיים שזה הקאורי בעל מתוך סבור הפשוטו, אבל יש לברר את הדברים היטב, אולם בבסיס איתן, ממתי נחשב ככויח שיני. עד כאן הדף היומי.